עצובים, אבל יש כמה דברים שהם שמחים. אחד, הילד הזה, יש שני עיתונים, שלושה עיתונים פופולריים בישראל. אבל אתם רוצים דבר ראשון את הבחינות? קוראים את המבחנים או שלא חשוב? לא חשוב. בוקר טוב. דבר ראשון, יש שלושה עיתונים פופולריים בישראל. עיתון אחד קוראים לו מעריב, עיתון אחר קוראים לו ידיעות אחרונות, ועוד עיתון שהוא מאוד רציני, שנקרא בשם עיתון הארץ. בסך הכל שלושה עיתונים. אתם לא צריכים לקנות אותם, כי הם מאוד קשים. אז כך, יש לנו מעריב. שימו לב, מעריב, איזה שורש יש במילה מעריב? שורש. ערב. שורש. שלוש אותיות, ערב. אוקיי? מעריב מהמילה ערב. וזה באמת עיתון ערב כזה של המדינה. יש ידיעות אחרונות, ויש הארץ. ויש עיתון לעולים חדשים שנקרא שער למתחיל. שער למתחיל זה עיתון שיוצא בישראל כל יום שלישי. הוא עולה 4 שקלים, זה קצת הרבה, לא? הוא עולה כבר, אני חושבת, 50 שנה הוא עולה 4 שקלים כל הזמן. והוא יוצא פעם אחת בשבוע בשביל עולים חדשים. אפשר לקבל אותו בחנויות ספרים, סטימצקי, או יש חנות אחרת שנקראת צומת ספרים. יש את זה בקניון רמת אביב, וגם במרכז שוסטר, אם אתם גרים על יד. גם בעיתון שער למתחיל, שהוא עיתון מאוד נחמד, ויש שם חדשות בעברית קלה, ויש שם גם נקודות במילים. אבל גם שם אין חדשות טובות. אז אני החלטתי פשוט להביא כמה חדשות שאני יכולה מהעיתון הרגיל. הרבה מאוד מדברים עכשיו על גלעד שליט. יודעים מי זה גלעד שליט? מה אתם יודעים על גלעד שליט? נכון, עוד שעומד יחזור לישראל, כן? היום הולדת שלו כבר היה, לפי דעתי כבר היה לו... מחר, נכון. וואלה, מחר. מחר גלעד, פשוט יש לגלעד אח ויש לו אחות. וכל יום מספרים לנו כל מיני סיפורים גם על האח וגם על האחות. יש לו אחות שהשם שלה הדס, ואתמול היא התגייסה לצבא. יודעים מה זה להתגייס? הלכה לצבא. נכון, יש כאן תמונה של גלעד שליט ילד, ומחר הוא יהיה בן 23, והוא כבר הרבה שנים לא איתנו. בעיתון מעריב כותבים שהעסקה דיל עם גלעד שליט מתקדמת. עוד מעט, עוד קצת, והיא נגמרת, וזה כבר נראה קרוב שהוא חוזר לישראל. אולי אפילו לפני ראש השנה, ככה אני חושבת, אני רוצה. אבל אז באתי לעבודה, וכאן בעבודה מקבלים ידיעות אחרונות, והכותרת טייטל, יש לי כותרת גדולה, שאתם יכולים לראות שמה את הכותרת, ויש לי כותרת קטנה. אז בכותרת הגדולה כתוב, זה ייקח חודשיים.
לקחת, will take, זה ייקח, לקחת בעתיד, לא חודשיים, חודשים, לא כל כך מהר, עוד הרבה חודשים. וכתוב כאן שאומנם אומרים שעוד מעט הוא משתחרר, משתחרר לשחרור, אתם יודעים מלחמת השחרור של מדינת ישראל ב-1948, כאילו עוד מעט, עוד מעט, והיום כתוב בעיתון שזה לא עוד מעט, זה ייקח חודשים, זה עוד ייקח הרבה זמן. גרמניה היא באמצע, אתם יודעים את גרמניה היא באמצע, היא המתווכת, מתווך. מתווך שם הפועל לתווך בין, לתווך בין, לתווך בין החמאס לבין ישראל. גרמניה היא מתווכת. מה זה לתווך? אני רוצה להסביר בעברית, תקשיבו. לתווך זה ככה, אם אני רוצה לקנות דירה חדשה, אני לא יודעת איפה, אני לא יודעת מה טוב, מה לא טוב. אני נכנסת למשרד מיוחד שנקרא משרד תיווך. משרד תיווך, בבריאות, שנקרא משרד תיווך, וזאת בדיוק העבודה שלהם, לחפש דירה בשבילי, ולעשות את הקשר ביני לבין מי שמוכר את הדירה. זה נקרא מתווך. איך אומרים באנגלית? משהו כזה, אבל נגושיית זה יותר מסע ומתן, אולי גם, אולי גם. איש אחד שעומד באמצע ועושה את הקשר בין שני אנשים. גלעד שליט, ילד, חייל, מוזמן לעשות את זה בהפסקה.